בקליפ הזה נדבר על גרפים של פולינומים. אני אתחיל בלהזכיר לכם גרפים של פולינומים שאנחנו כבר מכירים, יש כאלו. אז f של x שווה קבוע, זה פולינום ממעלה 0, ואנחנו יודעים איך נראה הגרף שלו. גרף של פונקציה קבועה, או פולינום ממעלה 0, בואו ניקח לנו את הצבע, זה פשוט קו אופקי. אז ככה נראה הגרף של f של x שווה קבוע. בסדר? זוכרים? כולם? אוקיי. מה הבא בתור? זה פונקציה ליניארית, פולינום ממעלה 1, אז זה משהו מהצורה ax פלוס b, וגם חבר כזה אנחנו יודעים לצייר, ודיברנו הרבה על משפחת הגרפים האלה, זה קו ישר נטוי באופן כללי, ואנחנו יודעים אפילו לפענח מהגרף את ה... מהנוסחה את הסרטוט של הגרף, ולהפך, ה-B זה נקודת החיתוך עם ציר Y, זוכרים? וה-A זה השיפוע, עם A חיובי, הוא עולה, עם A שלילי, כמו בדוגמה, כמו בשרבוט הזה, אז הוא יורד. זוכרים? אוקיי, הבא בתור, F של X, פונקציה ריבועית, AX בריבוע ועוד BX ועוד C, הגרף, יש לו שם, קוראים לו פרבולה, וגם על פרבולה דיברנו רבות. אנחנו יודעים איך מוצאים אם הפרבולה בוכה או מחייכת. מחייכת עם ה-A חיובי, בוכה עם ה-A שלילי, זוכרים? אנחנו יודעים איך למצוא את נקודות החיתוך עם ציר X, זה בדיוק השורשים. אנחנו יודעים איך למצוא את הקודקוד, זה בדיוק האמצע בין השורשים. או מינוס b חלקי שני a, גם את זה אמרנו, אז גם את זה אנחנו מכירים. מה לגבי פולינומים ממעלה 3? אז אנחנו לא יודעים כלום לגביהם, הדבר היחיד שדיברנו עליו, זה דיברנו על הפונקציה הזאת, f של x שווה x בשלישית. זה פולינומים ממעלה 3. מאוד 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 מיוחד, אבל עליו דיברנו. אוקיי? ואני מזכיר לכם איך נראה הגרף שלו, והדרך שבה מצאנו אותו זה פשוט על ידי שתילת נקודות. כש-x שווה 0, אז f של x הוא 0, כש-1 זה 1, כשזה 2 זה 8. אוקיי, פשוט שתלנו נקודות והגענו למסקנה שהציור נראה משהו כזה. זוכרים? כך נראה הגרף של x בשלישית, והזכרנו ודיברנו עליו קצת, ובזה בערך מסתכם הידע שצברנו עד עכשיו. אז השאלה איך נראים גרפים של פולינומים באופן כללי, והקליפ הזה נמצא כאן, כי זה הפרק שבו אנחנו מדברים על פולינומים, אבל התשובה הכנה היא שאנחנו עוד לא יודעים לענות על השאלה הזאת באופן באמת מקצועי. כלומר, בשביל לחקור, לגלות איך נראה גרף, של פולינום אפילו ממעלה 3, AX בשלישית ועוד BX בריבוע ועוד CX ועוד D, יש כלים שעושים בדיוק את העבודה הזאת, ועוד לא דיברנו עליהם, אוקיי? יש כלים שאומרים לנו, אולי אני אכתוב את זה, אני אכתוב. עוד אין לנו כלים מתאימים כדי לסרטט גרף של פולינום כללי. בואו נאמר, כדי לסרטט גרף של פולינום כללי באופן יעיל. מה אני מתכוון באופן יעיל? תמיד אני יכול לקחת פולינום, לשתול 750 נקודות, להציב x למצוא y, להציב x למצוא y, אחרי שיהיו לי 750 נקודות, סביר שאני אגלה איך נראה הגרף, פחות או יותר. מסכימים? אבל זה לא יעיל כל כך. יש דרכים יעילות לעשות את זה, ולדרכים היעילות האלה יש שם, קוראים לזה חקירת פונקציה. אוקיי? ואיך עושים את זה? אז יש דרכים שרובן ככולן משתמשות במושג הגבול ובמושג הנגזרת, שנדבר עליהם בקורס ההכנה הזה יותר מאוחר, ואז גם נדבר על איך עושים חקירת פונקציה באופן יעיל. ודרך המושגים האלה
יודעים לצוד את הנקודות המעניינות בגרף, וככה לצייר את הגרף. אז אני אכתוב את זה. יהיו לנו בהמשך דרכים לזהות את הדברים המעניינים בגרף. נקודות קיצון. נקודת קיצון זה איפה שהגרף מקבל את הערך הכי גבוה שלו, או את הערך הכי נמוך שלו. אם אני יודע את הנקודות האלה, אני יודע איפה הוא משתנה. יותר קל לי לזהות אותו. זה נקודה יותר, תסתכלו שוב על, על הפרבולה הזאת. נקודה חשובה בשביל הסרטוט זה הקודקוד, זה נקודת הקיצון. פחות חשובה זה הנקודה הזאת. אוקיי? אם אני יודע את הקודקוד ואני יודע ששם זה הנקודת קיצון, זה נותן לי הרבה מידע. אוקיי? אז יהיו לנו דרכים לזהות נקודות קיצון, תחומי עלייה וירידה. זוכרים? דיברנו על פונקציות מונוטוניות, פונקציה עולה ופונקציה יורדת. אני אדע לזהות מ-2 עד 6 הפונקציה עולה. זה מידע. כמירות, כמירות זה מתי הפונקציה נראית ככה. וכעירות, מתי הפונקציה נראית ככה. באזור מסוים, אוקיי? נקודות פיתול. נקודות פיתול זה נקודות שבהן הפונקציה משנה מככה לככה. אוקיי? נקודה שבה, נגיד, עד לכאן היא הייתה ככה, ומכאן היא ככה. אז זאת נקודת פיתול. פה היא הייתה כאורה, ופה היא הפכה לכמורה. בסדר? זה נקראת נקודת פיתול. והסימפטוטות. זה מילה שאם עוד לא פגשתם היא של מילה. מה זה הסימפטוטה? הסימפטוטה זה קו שהפונקציה מתקרבת אליו. אוקיי? מין תופעה כזאת. שזה איזשהו קו כזה שהפונקציה מתקרבת אליו. מתקרבת, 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 מתקרבת. אתם לא רואים שהיא לא מגיעה, זה נראה לכם כאילו היא הגיעה, אבל היא לא. רק הרווח מאוד מאוד קטן, ואתם לא רואים משם. בסדר? זה הסימפטוטה. אוקיי? ככה חוקרים פונקציות באופן יעיל, ככה מסרטטים גרפים בלי להציב 5,000 נקודות ומקבלים סרטוט מאוד מאוד מדויק של הגרף, אבל בשביל זה צריך מושגים. אז יהיו לנו בהמשך דרכים לזהות, לשם כך צריך גבולות ונגזרות. וזה עוד אין לנו, זה יהיה בהמשך. אז אחרי כל הדיסקליימר הזה, כל התירוצים האלה של מה עוד אין לנו, אני רוצה בכל זאת לספר לכם איך נראים פולינומים, וזה יהיה פחות מדויק. כלומר, אני אתן לכם מין סיפור כללי, אשכנע אתכם ברובד מאוד אינטואיטיבי למה זה נכון, ואז אתם תכירו פחות או יותר את הגרפים, אבל בלי המכונה המשומנת היטב, שאותה נכיר בהמשך, לא רק לפולינומים, לחקירת פונקציות באופן כללי. אז נסתפק בתיאור בתיאור כללי של גרפים של פולינומים. אוקיי, אז אני הולך לעשות הבחנה בין 4 מקרים. המקרים יהיו קשורים לסימן של המקדם המוביל, האם AN חיובי או שלילי. ראינו כבר בפרבולות שזה קובע הרבה. פרבולה מחייכת אם המקדם המוביל, אם ה-A הוא חיובי, ובוכה אם הוא שלילי. אוקיי? והדבר השני שיהיה חשוב לנו זה האם החזקה, האם המעלה היא זוגית או אי זוגית. אוקיי? אז הנה זה בא. אז המקרה הראשון, א', פולינום ממעלה אי-זוגית, מקדם מוביל AN חיובי. זה המקרה הראשון. וככה הוא נראה, באופן מאוד גס, לא, בלי הרבה דיוק. אז קודם נבין את ההתנהגות שלו רחוק.
רחוק זה ל-x'ים מאוד גדולים ול-x'ים מאוד קטנים. איך נראה הפולינום? זה an x בחזקת n, ועוד an פחות 1, x בחזקת n פחות 1 וכן הלאה. כשה-x'ים מאוד גדולים, תחשבו על x שווה מיליון, מספר ענק. האם אתם ונגיד שהמעלה היא 7. האם אתם מסכימים שמיליון בחזקת 7 זה מספר הרבה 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 יותר גדול ממיליון בחזקת 6? אוקיי? למה? כי מיליון בחזקת 7 זה מיליון פעמים מיליון בחזקת 6. מסכימים? אז כשאני מגיע למספרים מאוד גדולים, מי שבעצם נותן את הטון זה החזקה המובילה. וכל השאר החזקות הן זניחות. האם ברורה האמירה הזאת? אוקיי? עכשיו, אם המקדם המוביל הוא חיובי, אז איך תהיה ההתנהגות כשאני הולך ל-X'ים מאוד גדולים? ה-F של X'ים, ערכי הפולינום, יהיו מאוד גדולים. אני לוקח את X שהוא מיליון, מעלה אותו בשביעית, ואז מכפיל את זה במקדם חיובי 2. מקבל מספר מאוד גדול. הולך ל-X עוד יותר גדול, זה נעשה עוד יותר גדול, ועוד יותר גדול, זה נעשה עוד יותר גדול. כלומר, ההתנהגות כאשר X'ים גדלים, או במילה טיפה יותר מחייבת שנפגוש בהמשך, כשה-X'ים שואפים לאינסוף, ההתנהגות היא התנהגות כזאת. האם זה ברור? מה קורה כשה-X'ים שואפים למינוס אינסוף? גדלים אבל עם סימן שלילי. אז פה יש לי מינוס מיליון, ואני מעלה אותו בחזקה אי-זוגית. מינוס מיליון בחזקה אי-זוגית זה מינוס מאוד גדול, הרבה מינוס, בדיוק. האם מסכימים? בסדר? כולם? ושוב, אני כופל במספר חיובי, אז זה לא משנה את הסימן. אז ההתנהגות במינוס אינסוף, כש-X שואף למינוס אינסוף, היא מין התנהגות כזאת. האם אתם מסכימים? מה לגבי האמצע? מה לגבי האמצע? אז באמצע יהיו לזה נקודות מינימום ומקסימום. יהיו לזה כמה פיתולים, כמה פיתולים, ואולי כמה שורשים, ובאופן כללי, את האמצע אני אעשה בסגול, זה יהיה מין משהו כזה אולי. אוקיי, רק נשמור על איזשהו היגיון ב... זוויות. הנה. ומפה זה אמרנו, כבר לא מתפתל יותר. אוקיי? אז זאת תהיה ההתנהגות באמצע, אני אוסיף, אלו השורשים, נכון? הנקודות שבו הוא חוצה את ציר X, לכל היותר, N שורשים. לפולינום ממעלה n יש לכל היותר n שורשים. לפולינום הזה כמה יש? 1, 2, 3, 4, 5. מסכימים? אז זה דבר ראשון, לכל היותר n שורשים. הנקודות האלה, נקודות שבהן הוא משנה כיוון, נקודות שהן מקסימום, זה מקסימום כזה, או מינימום כזה, נקודות כאלה יש לכל היותר n פחות אחת, נקודות מינימום או מקסימום מקומי כאלה, אוקיי? ומה שאמרנו, שואף לאינסוף כאשר x שואף לאינסוף, ופה שואף למינוס אינסוף כאשר x שואף למינוס אינסוף. האם ברור? אוקיי, אז זאת ההתנהגות באופן כללי של פולינום ממעלה איזוגית. בואו נעשה דוגמה. דוגמה. אז הנה דוגמה. למשל הפולינום p של x שווה x בשלישית פחות x. זה פולינום ממעלה 3, אוקיי? אני טיפ-טיפה אראה לכם איך אני מקבל את ההתנהגות שלו, בלי להגיד שום דבר שעוד לא למדנו.
אז את זה אני יכול לכתוב, אני מזהה שיש פה גורם משותף x, נכון? אני שולף אותו החוצה, אז זה x, x בריבוע פחות 1, מסכימים? ואז את זה אני יודע לפרק. זה x, x פחות 1, x ועוד 1. מסכימים? אז אני יודע שלפולינום הזה יש שלושה שורשים, ב-0, ב-1 ובמינוס 1, נכון? אז הגרף שלו יהיו לו שלושה שורשים, ב-0, ב-1 ובמינוס 1. אני יודע, הוא פולינום עם מעלה אי-זוגית, המקדם המוביל שלו חיובי, כלומר הוא נופל לקבוצה א' של הפולינומים שעליהם דיברנו. אז איך הוא ייראה? הוא צריך פה ללכת לאינסוף, אז הוא ייראה משהו כזה. פה הוא חותך את הציר, כאן הוא הולך לו לאינסוף, ופה הוא חותך את הציר, וכאן הוא הולך לו למינוס אינסוף. וזה יהיה הגרף שלו. משהו כזה. אוקיי? מאוד מאוד לא מחייב, אני לא יודע עוד הרבה עליו, אבל כבר את הדברים האלה אני יכול לדעת מההיכרות המאוד דלה שלנו שאמרתי עד עכשיו. ככה נראה גרף באופן כללי של פולינומים מעלה 3. אוקיי? יש לו לכל היותר שני פיתולים כאלה, שני נקודות קיצון, שתי נקודות הקיצון, ולכל היותר 3 פעמים שהוא חותך את הציר. יכול להיות פחות, למשל, הפולינום שראינו, אני מחזיר אתכם רגע ללוח הזה, x בשלישית בעצמו, חותך את הציר רק ב-0. אוקיי? אז הוא נראה כזה דבר. אבל שוב אתם רואים את השאיפה הזאת לאינסוף כש-x'ים גדלים, ולמינוס אינסוף כש-x'ים שליליים הולכים וגדלים. בסדר? ברור? אוקיי, אז זה היה מקרה א'. מקרה ב', אז אני חוזר ללוח הזה, מקרה א' אמרנו זה, פולינום עם מעלה אי-זוגית, מקדם מוביל חיובי. מקרה ב' זה שוב פולינום עם מעלה אי-זוגית, אבל מקדם מוביל שלילי. מה יקרה? כמעט כל האמירות פה יישארו אותו דבר בדיוק. אז עושים לי כל מיני תנועות אקרובטיקה בקהל, וזה נכון. המקדם המוביל אם הוא שלילי, תכף אני אכתוב את זה, אז כשה-X'ים גדלים לאינסוף, X בחזקת N הוא עדיין הגורם הדומיננטי, החזקות היותר נמוכות הן זניחות, אז יש לי מיליון בשביעית, אבל אז בסימן מינוס, מינוס 2. אז מינוס מיליון בשביעית. אז איך תהיה ההתנהגות? ישאוף למינוס אינסוף. לעומת זאת פה, יש לי מינוס מיליון בשביעית, שזה מינוס מספר מאוד גדול, אבל אני כופל אותו במינוס. מסכימים? אז מקרה ב', אני באמת באמת רק אשרבט אותו, מעלה אי-זוגית AN שלילי, ייראה באופן כללי משהו כזה. כאן הוא ילך לאינסוף, כאן הוא יטייל לו קצת בין חזקות, בין שורשים והרים וגבעות, וכאן הוא ילך למינוס אינסוף. בסדר? ברור? אז זה שני המקרים הראשונים. שני המקרים הבאים יטפלו במעלה זוגית. אוקיי? מעלה זוגית. אז בואו נפנה לנו לוח. אוקיי. אז אנחנו במקרה ג', פולינום ממעלה זוגית עם מקדם מוביל חיובי. אז איך הוא ייראה? איך הוא ייראה? האמירה לגבי שרק החזקה המובילה היא החזקה שקובעת בהתנהגות באינסוף ובמינוס אינסוף נשארת בתוקף בכל ארבעת המקרים. אוקיי? עדיין מיליון בשביעית הוא לאין ארוך יותר משמעותי ממיליון בשישית. פי מיליון. אוקיי? אז רק הפעם המעלה היא זוגית. אז בין אם אני הולך למיליון ומעלה אותו בשישית, ובין אם אני הולך למינוס מיליון ומעלה אותו בשישית, הסימן הוא חיובי. מסכימים? אז ההתנהגות תהיה
גם באינסוף וגם במינוס אינסוף תהיה לי השאיפה הזאת לאינסוף, אוקיי? ובאמצע יהיה לי את את השורשים ואת ההרים והגבהות של החזקות. בסדר? ככה נראה גרף של פולינום ממעלה זוגית עם מקדם מוביל חיובי. בסדר? ושעדיין כל יתר האמירות, אני אפילו לא אכתוב אותם שוב, נותרות בתוקף. כלומר, מספר העמקים והפסגות, מספר נקודות הקיצון, הוא לכל היותר n פחות אחת. כלומר, זה פולינום 1, 2, 3, 4, 5. זה פולינום ממעלה לכל היותר n פחות 1. אז פה יש כמה אמרנו? 1, 2, 3, 4, 5. אז פה יש לכל היותר 5, אז n הוא 6 לכל הפחות. מסכימים? ומספר השורשים הוא לכל היותר n, 1, 2, 3, 4. במקרה הזה. אז שוב, רק לפי השורשים זה פולינום ממעלה 4 ומעלה, אבל לפי מספר האלה זה כבר פולינום ממעלה 6 ומעלה. בסדר? ברור? אוקיי. כלומר, יש פה כאילו קטע ריחופי כזה, שאילו זה היה יורד הנה, היו עוד שני שורשים. ברור מה אני אומר? אוקיי. אז ככה נראה גרף של פולינום ממעלה זוגית עם AN חיובי. מה לגבי פולינום ממעלה זוגית עם AN שלילי? מעלה זוגית AN שלילי, אז ייראה גם עבור X מאוד גדולים, אני מעלה אותם בחזקה עם נעשים עוד יותר גדולים, אבל אז אני מכפיל במינוס, שואפים למינוס אינסוף. כלומר, ייראה משהו כזה, גם באינסוף וגם במינוס אינסוף. מסכימים? ברור. אוקיי, בואו נעשה עוד איזה דוגמה או שתיים. הפעם מעלות זוגיות. אז אין לי מה לעשות דוגמאות ממעלה שתיים, כי זה אנחנו כבר יודעים מלפני ומלפנים. אז בואו נעשה דוגמאות ממעלה ארבע. אז דוגמאות, אז למשל f של x שווה x ברביעית בעצמו, x ברביעית בעצמו, ואתם יכולים פשוט לשתול ערכים ולגלות שקודם כל השורש היחיד שלו הוא באפס, אוקיי? ומסתבר, שוב, אין לי כלים להגיד הכל במדויק כרגע, אבל שהוא לא, אין לו נקודות מינימום ומקסימום נוספות, והוא בעצם נראה למשתמש, למתבונן הנאיבי, היה אומר, זה פרבולה. כי הגרף דומה בצורתו לפרבולה, אוקיי? אבל אם אני אקח למשל את f של x שווה, אני רוצה פולינום ממעלה 4 שיש לו 4 שורשים. אז אני אקח למשל את x פחות 1 כפול x ועוד 1 כפול x פחות 3 כפול x ועוד 3. אז האם אתם מסכימים שזה פולינום ממעלה 4 שיש לו 4 שורשים? 1 מינוס 1, 3 ומינוס 3. נכון? והוא נמצא אגב מיהו? אז אני אכפיל כל שניים בנפרד, כי זה אני יודע לעשות, אז זה x בריבוע פחות 1 כפול x בריבוע פחות 9, נכון? ואז אני אכפיל עוד פעם. אז זה x ברביעית מינוס x בריבוע מינוס 9x בריבוע, זה מינוס 10x בריבוע פלוס 9. זוכרים איך קראנו לפולינום כזה? דו ריבועי. זוכרים? שיש בו רק חזקות זוגיות. איך נראה הפולינום הזה? בואו נשרבט אותו. אז השורשים שלו הם ב-1, מינוס 1, 3 ומינוס 3. אז הנה מינוס 3, הנה מינוס 1, הנה 1 והנה 3. אני נרחיק את מינוס 3 למקומו היותר מדויק. הנה. אז אלו השורשים שלו. המקדם המוביל הוא חיובי, 1, לכן הוא צריך להיות בגדול להתנהגות כזאת בקצוות. נכון? מסכימים? אוקיי. אז פה הוא צריך ללכת למעלה, לחצות, לחזור לחצות, לחזור לחצות, לחזור לחצות. זה יהיה מין W מהודר כזה.
אוקיי? ואפשר לחשב גם בדיוק את הטיפת הערכים. למשל, איפה הוא חותך את ציר Y? זה ציר Y, נכון? זה ציר X. זה 3, זה 1, זה מינוס 1 וזה מינוס 3. איפה הוא חותך את ציר Y? הוא חותך את ציר Y כש-X הוא 0. כלומר, ב-9 הוא חותך את ציר Y. מסכימים? אני אעשה סקיילינג לציר Y. אם אני צריך לשים את 9, אז הוא יהיה פה למעלה. והאמת היא שהעמקים האלה יצאו במינוס 15, אז יהיה שם למטה ולא תראו את הגרף. אז בואו נגיד שזה 10 וזה 20. כלומר, הם לא לפי אותו יחס, השנתות על הצירים. פשוט כדי שאפשר יהיה לצייר, אז הוא חותך פה ב-9, והעמקים, אני לא זוכר בדיוק איפה הם, אבל אפשר לחשב, אבל הגרף נראה משהו כזה. פה יש לי, זה גרף סימטרי אגב, פונקציה זוגית. יש לי משהו כזה ומשהו כזה. ככה נראה הגרף שלו, אמור להיות פונקציה זוגית, אמור להיראות יותר משכנע. נראה משכנע. משהו כזה, אוקיי? בסדר? ברור? אז זה מה שאתם אמורים לצפות באופן כללי מפולינומים. פונקציה שאפשר לצייר בלי להרים את העט מהלוח, אוקיי? זה משהו שנקרא לו בהמשך פונקציה רציפה. לא תראו קפיצות בגרף וכל מיני דברים מוזרים. חלקה כזאת, לא מחודדת, תמיד חלקה. תמיד עם פיתולים כאלה למעלה ולמטה, מספר הפיתולים לכל היותר אין פחות אחד, תמיד עם, או לא תמיד, כן? יכול לרחף, אבל שורשים לכל היותר אין, והתנהגות באינסוף ובמינוס אינסוף בהתאם למקדם המוביל ולזוגיות של המעלה. בסדר? אוקיי, אז עכשיו אנחנו מכירים קצת גרפים של פולינומים באופן כללי, ואנחנו נחזור אליהם באמת, אחרי שנוכל לדבר בכלים יותר מקצועיים ויעילים על חקירת פונקציות.